ברוכים הבאים לשיעור של Illustrator CS 5 בנושא הבריסטל בראש. בריסטל בראש זה סוג של מברשת שאומנים משתמשים בה בשביל לאייר ולצייר, והתווספה לנו לכלים שיש לנו באילוסטרטור CS 5 בשביל לדמות עוד פעם ציור טבעי. אז תחת brushes יש לנו פה בבראש ליברי את הבריסטל בראש. אני כבר טענתי את הספרייה הזאת לפה, ואני יכול לראות פה שיש לנו שפע של מברשות חדשות. בואו נבחר את המברשת רגע. נבחר לנו עובי קו קצת יותר גדול. פשוט נעייר ונצייר. אני יכול לראות שמה שמאפיין את המברשת הזאת, שברגע שאני מצייר, אז היא מאוד חדה. ברגע שאני עוזב את העכבר, אז מה שקורה, שהיא נהיית מטושטשת. נעשה רגע אנדו. עוד משהו שאני רואה, שברגע שאני מצייר ואני קצת מפנה את ה... עכבר, אני יכול לראות שהיא ממש מתעגלת בעקבות הסיבובים שלי, שזה עוד פעם משהו שמאפיין ככה מברשת שהיינו מושכים אותה בצורה טבעית, שזה עוד משהו מאוד מעניין. כאשר אני עושה קונטרול Y, אני רואה שיש לנו פה למעשה רק סטרוק אחד, למרות שזה נראה כאילו שלנו מולטיפול סטרוקס, אבל לא. אז זה קצת על המברשת מפה. אם אני רוצה לראות עוד פרמטרים עליה, אני יכול לחוץ לחיצה כפולה על כל מברשת כזאת, ולראות ממש את הפרמטרים. יש לי פה אפשרות לבחור את הצורה שבה הקצה של המברשת יהיה, מעגול, חד, שטוח וכו'. פה יש לי אפשרויות רבות לראות, לבחור ולשנות את המברשת עצמה, את הגודל שלה, את האורך שלה, בריסטל, בריסטל זה אלו אותם מברשות קטנות, את הדחיסות, את האובי, את האטימות שלה ואת הקשיות שלה, וכל הפרמטרים האלו ממש, המטרה שלהם שוב זה לדמות מברשת טבעית. אז בשביל להראות לכם דוגמה חיה, אז הנה יש פה איור שקיבלנו מאדובי, קצת ניסיתי להסתיר בו חלקים לא צנועים, אני מתנצל מראש אם האיור הזה פוגע ברגשותיו של מישהו. וזה איור שלמעשה הגיע מתוך איזשהו live trace, ולאחר, אני מניח, עבודה לא מועטה, בעזרת הבריסטל בראש, הגיעו לתוצאה הזאת, שממש נראה כאילו האיור הזה הוא יער באופן ידני, או עם איזשהו airbrush, ו... אחד הדרכים להגיע למקומות הממש מאוד יפים האלו זה להשתמש עוד פעם עם הפיינטינג מוד, כלומר לבחור איזושהי צורה סגורה, לבחור בפיינטינג מוד של פייסט אינסייד, ואז לאייר בעזרת הבריסטל בראש עוד ועוד ועוד שכבות, ובצורה הזאת אפשר לקבל הצללות מדהימות ויפות. ואני חושב שכל מי שהוא מאייר ומקצועי והשתמש באילוסטרטור עד עכשיו בהחלט מברך על הכלי הזה.